צהריים טובים לכולם, צהריים טובים. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב, רדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. אני אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית חיים כהלכה, כאן ברדיו גלי ישראל, עם מיכאל אנקרמן ועם תומר רחוביץ נמצאים איתנו, וגם איתן נמצא איתנו. אנחנו נהיה פה בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת, בשאלות ותשובות עם מאזינים. מספר הטלפון עלייה לשידור ולשליחת אס-אמסים, אנחנו נחלק את זה, עלייה לשידור ולשליחת וואטסאפ, זה 050-94-94-594. אני חוזר, 050-94-94-594, ולשליחת אס-אמסים זה 072-322-9494. אבל בואו נתחיל עם זה שאנחנו אומרים ערב שבת שלום למורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. שלום הרב. הרב שמואל? הרב שמואל איתנו? עוד רגע. הרב שמואל, טוב, אנחנו עוד רגע נהיה עם הרב שמואל, אנחנו נתגבר פה על איזשהו טאקל קטן, אבל בעזרת השם הרב שמואל יהיה איתנו. אנחנו נהיה פה עם שאלות ותשובות עם מאזינים. הרב שמואל איתנו? איתכם, בהחלט. מה שלום הרב? ברוך השם, חודש טוב, חודש אני השם רופאיך. אמן. חודש גאולה. חודש גאולה זה היה ניסן, לא? לא, גם ניסן וגם אייר. אני מבחינתי כל חודש העיקר שיבוא כבר. קודם כל בסדר. חודש אייר זה חודש, חודש גאולה. זה חודש שבין ניסן, שזה גאולת הגוף, לבין סיוון, שזה גאולת הנשמה. וחודש אייר זה מי שמחבר את שניהם. שזה כידוע מה שעושה מדינת ישראל. היא מחברת את הגאולה הפיזית עם הגאולה הרוחנית. ולכן גם אייר וגם כ"ח אייר, שני תאריכים שנועדו לחבר אותנו. לחבר אותנו לפעלה הגדול הזה. כן. בסדר גמור. שנזכה בעזרת השם. יאללה, בקרוב ממש. אמן. שלום הרב, האם יש היתר להתפרנסות מן התורה? תלוי מה, תלוי איך, אבל עקרונית כן. זאת אומרת, כתוב בגמרא שלמשל רב אומר, אני יכול עכשיו ללכת לעסוק במסחר ולהרוויח סכום כזה וכזה, אבל אני לא עוסק במסחר, אני עוסק בללמד שיעורי התורה. אז זה לא כסף על שיעורי התורה. במקום המסחר שהוא היה עושה. הוא רוצה שתפרנס, אז הוא אומר, אני לא עושה את זה, לא עושה את זה עכשיו עסקים, מרוויח הון. אבל אם הייתי עובד חקלאי, או הייתי לוטש יהלומים, או הייתי עוסק בכל מסחר אחר, הייתי מרוויח כך וכך. אז אני במקום זה לא עוסק במסחר, אני מקדיש את עצמי ללימוד תורה, לדון, לעשות כל מיני דברים. זה כן. ואם אדם מרגיש שהוא לא טוב בשום דבר, אז טוב, יאללה, אני אלך להיות רב. חס ושלום. לא מאמין שיש דבר כזה. לא, אבל אדם שאומר, תשמע, אני לא הולך לי בשום דבר אחר, אני אלך להיות מלמד. מה, מלמד זה כאילו מישהו זה, מה? לא, ההפך, אני חושב שמלמד צריך להיות מוכשר ביותר, כי זה העתיד שלנו. אבל אדם ש... אתה יודע, אומר, תשמע, אני לא יודע, לא מוצא את עצמי בשום דבר, אז אני אלך לזה. יש לי את הכישרון לעשות את זה, אבל רציתי לעשות משהו אחר, במקום זה אני אעשה את זה. המטרה היא הפוכה. המטרה היא שאדם יעשה את הדברים שהכי טובים בהם, ושהוא מלמד, כי זה הדבר הכי חשוב על האדמות. וכי הוא הכי טוב בזה. כן. לא בגלל שאין לו מה לעשות, שזה לא יהיה ככה לילה. אמן. אמן. שלום הרב, האם מותר לילד בן 10 לנסוע בקורקינט בשבת? מצד הלכה ודאי שזה מותר. מצד הנראות, זה תלוי איפה. יש מקומות שכן, יש מקומות שלא. באופן כללי זה רק עניין של נראות. זה כל מקום לפי מנהגו.
בסדר גמור. שלום הרב, האם בנות יכולות לעשות זימון? ואם יש חמש בנות בבית ורק אבא, הבן היחיד, האם הוא יכול להצטרף לזימון שלנו? חמש בנות יכולות זימון, שלוש בנות יכולות זימון. כדאי שיעשו זימון. טוב מאוד שיעשו זימון. אבל שיעשו את זה אחרי שהאבא יצא, אחרי שהוא יברך ויצא, אז הם יעשו זימון. אז שהאבא יצא קודם. בסדר גמור, תודה רב. שלום הרב, חייל שעולה שמירה באיוש למשך 8-9 שעות, האם מותר לו לשמוע שירים בספירת העומר? כמובן שזה לא פוגע במבצעיות. אם השירים נועדו לשמור על ערנות, מצווה. אוקיי, ואם זה סתם לא להשתעמם? סתם לא להשתעמם, לא. תשמע שיעור, אז אולי גם זה לא פוגע בערנות שלו. יש שיעורים, יש היום ביוטיוב שיעורים מדהימים, מדהימים. באמת, יש שיעורים מדהימים. נכון. אתם יכולים לשמוע שיעור ו... 24 שעות ביממה, 6 ימים בשבוע, בלי סוף, שיעורים מעולים. רק בערוץ של הרב שמואל יש אין סוף שיעורים. יש עוד שיעורים עוד יותר מעולים בערוצים אחרים. ואני אומר לך, זה באמת מדהים. כל כך הרבה שיעורי תורה ו... מדהים, מדהים, מדהים. גם יש לי ככה משהו קליל יותר, יותר ככה לרומם את הלב, בדיוק שם ישלחו לי סרטונים לרגע של חוכמה. לאנשים שנהרגו במלחמה. אתה רואה סרט כזה, אתה מתמלא אהבת ישראל באופן שאי אפשר פשוט לא לעמוד. הייתי קראת את הסרטון על של שילור אבן. אנשים שמגדירים את אותם חילונים, אתה אומר, עוד חילוני כזה, ונגאלנו. בסדר, תודה רב. שלום כבוד הרב, מה יעשה תלמיד בערב יום העצמאות שנמצא בישיבה ואומרים בהלל בברכה בערב יום העצמאות? הוא לא יברך, אבל הוא יברך בהלל בברכה, אבל אני להודות להשם זה מצווה. אז שיגיד הלל בלי ברכה? אנחנו לא אומרים בדרך כלל ליל ביום העצמאות, אבל אם מישהו אומר, אין בזה איסור. להודות להשם, אני אומר לך, אמרתי לך פעם, אתה שמעת אותי רבה, ושאני אם היה תלוי בי, הייתי אומר שבועיים הליל. כמו שעשו פעם פסח שבועיים, סוכות שבועיים. הייתי אומר הליל שבועיים. כל כך הרבה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה לנו, עושה, עשה, עושה. רק שיש אנשים כאלה מדהים, אתה יודע, אתמול הייתי בהספד אצל משפחת ליבמן. היה שם משפחת פרץ, היה שם הרב דורון פרץ. אני הייתי שם מיריאן פרץ. אז אתה מבין רב אבי, אתה פוגש אנשים כאלה, אתה אומר, להביא קורבן תודה, לשיר שירי הלל, להגיד מזמור לתודה, איזה עם יש לנו? אני מיוק סיפרתי לך עכשיו וככה ראיתי לסרטון הזה על שילואר אבן. שזה אחד מתוך אלפים שאני מכיר, ואנחנו שנינו מכירים. אתה אומר, איזה היה אצלי מישהו היום, מישהו שנפצע. הביא לי את השכפת שלו, שהציל אותו. כדור. אתה אומר, איזה צדיקים. איך אפשר להגיד על זה? תגיד לי, אני לא מבין. איך אפשר? אנחנו רואים את העלל בדרך כלל אחרי התפילה, כדי לא לפגוע בסדרי התפילה. אבל בסד האמת, שאלו פעם את הרב אליהו, אבא עליו השלום, אמרו, איך זה יום השמחה, מה זה? אין ספק. שמחה אדירה, ואני חושב שהשנה, כמו שדיברנו אתמול באקטואליה יהודית, עוד יותר אפילו. בטח. עוד יותר. ברוך השם, למרות המורכבות. כן, שאלו את הרב אליהו על יום עצמת חבוד הרב, זה נברו פאות. אמר להם, אם לא הייתה פה מדינה שוחקים את כולנו, מה אתה מדבר? כן, לגמרי. הנה, שאלה מתאימה למה שאמרנו לפני רגע. שלום כבוד הרב, האם גם השנה מתאים להתגלח לכבוד יום העצמאות? אנחנו לא נוהגים להתגלח. אני אסביר שאנשים שואלים, איך יכול להיות שאני אומר שמחה שבועיים ולא מתגלח? אני לא מתגלח בכלל, כי יש לי זקן. אבל להסביר.
פסח, כל העם חוגג פסח, פורים, חנוכה, פעם לא היה ככה. פעם, את פורים חלק חגגו, חלק לא חגגו. חג צריך להיות משהו של כלל ישראל, לא של חלק. ואנחנו ב-76 שנים למדינה, חלק מכירים בנס, חלק עוד לא מכירים בנס. אני הייתי שמח לעשות שבועיים יום העצמאות, אבל מכיוון שחלק מהעם עדיין לא שם, אז אני אומר את הלל אחרי התפילה. הייתי שמח לומר אותו, הייתי אומר על הניסים בתוך, בתוך תפילת 18. אבל אנחנו צריכים לעשות משהו מאוחד, וכיוון שזה לא משהו מאוחד, אז זה לא נכון. לא, זה הרעיון. השאלה איך הופכים את זה למשהו שהוא מאוחד. אני אתן לרב דוגמה, שהרב התחיל את התפילות עם הלל, נכון? אז בקושי יהיו דברים כאלה. היום ברוך השם זה כבר נהיה כמו אש בצדי קוצים, כי אנשים ראו שיש פה משהו שהוא אמיתי, שהוא השתוקקות למדבק, למקדש. אבל זה נכון, אחי, ופה מדובר השאלה ביחד המדינה. אם אנחנו רואים בנס ופלא וגאולה, אבל שאנשים אומרים, זה, כלומר, יש ורד, אתה יודע, מנעד שלם של האמירות, או אדישות, או כאלה אומרים את החנות, או כאלה סמים אפילו. אתה מבין? אני מנסה סמים כבר כמעט בהן, אבל לא משנה. צריך שיהיה משהו שמחבר את כולנו. שווה לחכות קצת כדי שכולנו נתחבר לאמירה אחת. בעזרת השם, התחברו בכלל. הרב עושה תפילה גדולה ביום העצמאות? בטח. אנחנו עושים בקשת של הרב אליהו בליל יום העצמאות תפילה חגיגית ושיעור, וביום העצמאות בבוקר בשעה 8 אני חושב בהנגר, אמרו לי אפילו לא יודע איפה זה ההנגר. בהנגר בתל אביב? תל אביב. וואה. ברוב עם. וואה. יש שם בעיקר הלל, וגם ברכת כהנים לכל האימהות של החיילים, לכל האבות של החיילים, של החטופים, של הפצועים. מי שרוצה לקבל ברכה מ-300 כהנים, שיבוא להנגר. מדהים. אני בחיים לא הייתי שם, אבל הבנתי שזה מקום גדול. תבוא, תקבל ברכה, חביבי, ממאות כהנים. בעזרת השם, יתברך. שלום, כבוד הרב. התחלתי ארוחה בשתיית מים. האם באחת ש... לא, לא הבנתי. לא יודע. ברכת שהכל שבירכתי פותרת את כל מאכלי שהכל הבאים אחריה, האם יש עניין להקפיד לברך קודם על האוכל ושהוא יפתור את המים? אתה עומד לאכול עוף ואתה שותה מים, האם יש עניין לברך על האוף ולא על המים? אם אדם אוכל עוף, אכל חתיכת לחם ואוכל את האוף, אז האוף זה חלק מהסעודה, כל דבר שחק כמו אפונה והאורז והסלט והכל חלק מהסעודה, אז גם מים חלק מהסעודה וגם עליהם לא מברכים. אבל אם אדם אוכל משהו שהוא לא חלק מהסעודה, אמר הוא עוגה, שזה לא חלק מהסעודה, זה כמו כינוח או שוטה קוסטי או גלידה וכדומה, אז זה מברך. בסדר גמור, אוקיי, ושיהיה בתיאבון. שלום כבוד הרב, יש לי היום יום הולדת, מה הרב ממליץ לעשות ביום ההולדת כדי לא לפספס את המעלה הרוחנית שיש ביום הזה? קודם כל, שיש לכם יום הולדת, מגיע לכם מזל טוב. הדבר הכי חשוב שאדם יודע לקדוש ברוך הוא שהוא נברא. תודה לך, השם שבראת אותי. לומר את זה, לומר, ברוך אתה השם עוזר ישראל בגבורה. תודה לנו לעם ישראל בגבורה, עותר ישראל בתפארה, תודה רבה. שלא עשה אני גוי, תגיד תודה רבה. אשר בחר בנו מכל העמים. תגיד אהבת עולם, תגיד את כל הדברים שהם, תגיד מזמורות עולם ודאי. וגם, תעשה חשבון נפש, מה אתה יכול להיות ומה אתה צריך לעשות כדי להתקדם, להוציא את כוחותיך מן הכוח אל הפועל. אמן. שישתדל לתת ברכות היום, לא? בטח. שלום כבוד הרב, אני אמא ולא תמיד מצליחה להתפלל שחרית, רק ברכות השחר. האם בהמשך היום מותר לי להגיד הלל עם או בלי ברכה? אני אשכנזית. ואם כן, אני מצליחה להתפלל מוסף ומנחה, מה הסדר שכדאי להתפלל? לא כך הבנתי. כנראה מוסף, שמדברת על חול המועד. חול המועד. קודם כל, אנחנו נוהגים שאישה מתפללת בדיוק כמו גבר. כמו שגבר מתפלל בחול המועד, גם אישה זה בחול המועד. והיא יכולה לומר את הלל משך כל היום. זה
לא כמו קריאת שמה, שתלויה בזמן, עליה אפשר כל היום לומר. ואם נוגעת לברך, נגיד בכל המועד או מתי שהוא, אז היא יכולה לברך גם כן במשך כל היום. כמו שבעלה עושה, גם היא יכולה לעשות. לגבי הלל. בסדר. תודה רבה הרב, ואנחנו נגיד שלום לידידיה מהמרכז. שלום הרב, רציתי לשאול האם לפי הרב אליהו אפשר לכתחילה לקנות מוצרים של חמץ שכמובן נמכרו כדין, אבל שנמכרו, או שצריך לחכות שקודם יעפו מחדש אחרי פסח? לא, אפשר לקנות מוצרים שנמכרו. מי שרוצה להדר תבוא לברכה, אבל אין צורך, כי חכמנו לא אסרו אותם. וגם חמץ שבא לה בפסח זה רבנן. אז בספק הזה רבנן, זה לא מחמיר חומרות על חומרות. ודאורייתא זה מתאים יותר להחמיר. וזה רבנן שזה איסור. אז את האיסור עצמו, ודאי אנחנו, מה שחכמנו אסרו, אנחנו אוסרים. אבל להוסיף הידור על הידור בדי רבנן, לא. עדיף להוסיף הידור על הידור בדאורייתא. הבנתי. טוב, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, ידידיה מהמרכז. שאלה הבאה, שלום וברכה. מי שהתפלל אתמול ערבית בפלג המנחה, ולאחר מכן אכל לחם, האם היה עליו לומר, יעלה ויבוא בברכת המזון? שאלה מעניינת. האם שאדם מתפלל מוקדם, הוא מוקדם, אז היום משתנה לו? התשובה היא לא. זה באמת שאלה, ולא כנס לו כל המחלוקת, נפקא מינה להרבה דברים. נפקא מינה להפסק טהרה, נפקא מינה לשאלה הזאת שאתה אומר, ספירת העומר וכל, יש הרבה נפקא מינות. אנחנו אומרים שאדם מקבל על עצמו, זה לא הופך את היום הזה ליום אחר. רק לגבי קבלת, שאדם מקבל את עצמו שבת לפני, אז נאסרים עליו מלאכות שבת. או גם צאת שבת. אבל גם בצאת שבת לא, אם אדם מתפלל מוקדם בצאת שבת. אדם שמעריך את השבת וממשיך לאכול סעודה שלישית שעתיים אחרי שבת. רוב הסעודה שלו אחרי שקיעה והוא אומר עדיין רצה, נכון? אבל, כן, אבל אם אדם הקטים את ספל ערבית מוקדם, הוא לא יכול להיכנס לפני שכניסת את הכוכבים, נכון? נכון. זאת אומרת, זה לא הופך לך את היום ליום שקיבלת. אז לכן הם נוהגים גם ספירת העומר וגם הפסק טהרה לעשות גם אם אדם מתפלל ערבית. כן, בסדר גמור. תודה רב. תודה על ההעברה הזאת. שואלים פה שלום הרב, האם מברכים על ההלל ביום העצמאות? אנחנו לא נוהגים, כבר הסברתי מקודם למה. יש הבדל בין אשכנזים לספרדים הרב? לא, זה כל אחד לפי מנהגו. אני אגיד לך, ברבנות הראשית ישראל, נכון להיום, לא מברכים על הלל. הייתי שמח מאוד שזה יהיה הפוך. אבל זה המציאות, אז אנחנו חלק מהעם. לא עושים משהו מיוחד לעצמנו. אתה שואל אותי, הייתי מתלהב בכל ליבי לברך על הלל ביום העצמאות. הלכתית. אבל זה העם, אנחנו עדיין לא שם. מי שנהג עד היום לעשות את זה להמשיך? כל אחד לפי רבותיו. אז גם אדם שעשר שנים כבר מברך על הלל, כי כך הוא למד בישיבה, היום הרב שלו הוא מישהו אחר? כל אחד לפי רבותיו. בסדר הרב. שלום הרב, האם עדיף לכוון יותר בעמידה ולא לענות לקדושה, או לגמור יותר מהר ולענות לקדושה? השאלה שאני שואל את עצמי כל יום מחדש. אני חושב שהכוונה בתפילה היא הרבה יותר חשובה. הייתי כך כאב בן ישחי כותב את זה, הוא בקדושה יקשיב, ואת כל התיקונים, הרב בן ישחי כותב, כל התיקונים שנעשים על ידי הקדושה נעשים על ידי הכלל שהוא חלק ממנו. בסדר, תודה רב. שלום הרב, מה הדבר הכי טוב שאפשר לתרום אליו מהמעשרות שלי? וואו, עניי עירך. עניי עירך זה הדבר הכי חשוב שאדם יכול לתרום. כמובן, צריך לראות אם יש צורך בוער ובוהק. זה מה שצריך, לא צריכים ללכת. אבל עניי עירך זה חשוב, לחזק תורה זה חשוב.
בסדר, תודה רבה רב. אנחנו נגיד שלום ליעל מהמרכז. שלום. שלום, שלום. רציתי לשאול שאלה בנושא לשון הרע. כן. בגלל שאני מנסה להתחזק במצווה הזו, במיוחד שאני לא שומרת מצוות, התחושה היא שכל הזמן אני נכשלת בזה, מסיבה שבעצם, אם אני רוצה באמת לשמור על לשון הרע, וכאילו לשמור על תענית דיבור, כי כל דבר שאתה אומר על מישהו, או אפילו אני שואלת את בעלי איך היה בעבודה, הוא חייב לפעמים להזכיר אנשים או סיטואציות שהן בעצם סוג של לשון הרע. ורציתי לשאול את הרב, איפה הגבול? כי באמת אני מוקט עצמי בלי יכולת בכלל לדבר לפעמים, כי כל הזמן יש לשון הרע באוויר, או דיבור על מישהו. אשרה איך שאת כל כך רוצה להדר במצווה כל כך חשובה. אני אגיד לך, זו שאלה שרבים שואלים, וטוב שאת שואלת ככה בשידור, כי התשובה חשובה לרבים. הכלל הוא מאוד חשוב, פשוט. לחשוב טוב על אחרים ולדבר עליהם טוב. כן לדבר, לא צריך פני דיבור. מספרים על החפץ חיים שכתב את הספר של הלכות לשון הרע, שהיה מדבר כל היום, אבל היה מדבר דיבורים טובים. וגם את, במקום שלא יודעת בעליך איך היה בעבודה, תגידי לו, אני כל כך מעריכה אותך שהיית, הלכת לעבוד, ותעשית את הדברים טובים, וקיצור, זה הכיוון צריך להיות, כיוון. זה הכיוון, הכיוון להוסיף טוב. יעל? לשאול אותו על עצמו, או להתעניין בו, ולא במה שמסביב. אז ברגע שאתה מדברי בכיוון חיובי, אז גם הוא, שהתחיל לספר לך דברים חיוביים, תעודדי הזו להמשיך לדבר, אפשר לדבר דברים שליליים, כי אני לא רוצה לשמוע דברים שליליים. אבל גם מתוך, אבל אני הבנתי שגם כשאתה מדבר טוב על בן אדם, אתה צריך, זה גם בעייתי, כי מתוך הטוב יצא, אני לא זוכר בדיוק את הציטוט ה... כן, כן, אני מכיר. טוב יצא דיבור רע, ויש לזה מין ההיגיון באמת. לפעמים כזה. זה מה שהגיע לי שמתוך הטוב יצא רע. את שואלת נכון? לא תמיד. לפעמים מתוך הטוב יצא טוב. אז צריך לי לחפש את הדרך שלדבר דברים טובים, לא באופן מוגזם. כשמדברים באופן מוגזם, אז את צודקת, אז יצא מתוך הטוב. הבנתי אותך. כשמדברים במאוזן. אם אני נמצאת בסיטואציה ואני אומרת אני אומרת למישהו שאני מכירה, אני כל כך אוהבת לשמוע את התוכנית של הרב שלמה אליהו, הוא כל כך מחזק את העם וכו' וכו', זה לא לשון הרע? אם את אומרת את זה ליד אדם, שאת יודעת שהוא יגיד, גם אני רוצה לשמוע, זה מצוין. אבל יש אנשים שאם תגידי את זה, יכול שיגידו לך, מה פתאום, אל תשמעי אותו וכו'. אז אנשים כאלה, תאריכי מראש, מה הם יגידו. אבל עצם זה שהזכרתי אותך, או לא משנה, נתתי אותך כדוגמה, זה לא לשון הרע? לא. אז למה התכוונו כשאמרו מתוך הטוב יצא הרע? כשאת מדברת טוב ליד אנשים שהם, את עלולה לחשוב שהם עלולים לא לאהוב את האדם שמדברים עליו. הבנתי, אוקיי, הבנתי אותך. רגע על החידוד. אם תוכל באמת מדי פעם לחדד עוד חידודים בנושא הזה, זה... נראה לי המצווה, העבירה או המצווה יותר נכון שכולם, כמעט כולנו נכשלים בה. זה צודקת, מצווה שצריך להדר בה. כן. מצווה שצריך להדר בה במיוחד אחרי מה שעברנו בשנה האחרונה. גם. צריך להדר בה במיוחד בתקופה של ספירת העומר. אוקיי, ושאלה שנייה, יש לך שאלה? כן. אני נתקלת בהמון המון המון נוסחים של קריאת שמע על המיטה. אני לא מצליחה להבין איזה נוסח אני אמורה להגיד. ששם מוזכר הרבה העניין של לשון הרע דרך אדם. כן. יש כל הנוסחים טובים. תראי מה שהכי מדבר אל ליבך. וגם את לא חייבת להיות קשורה לכל נוסח שיש לו כל מיני תוספות. עכשיו אם מדבר אל ליבך, תאמרי אותו. פעם אחרת צריך לדבר לי בך נוסח אחר. הנוסח המחייב זה הנוסח שנקרא בסידורים. אוקיי. גם בכל סידור לפעמים יש משהו שקורה, העיקר זה הברכה והקריאת שמע. אוקיי. ממש מודה לך, כבוד הרב, וגם לעוזר שלך. תודה, תודה רבה. תודה רבה, יעל מהמרכז, יישר כוח גדול.
שלום הרב, האם כהן צריך ליטול ידיים כשהוא נועל את הנעליים אחרי ברכת כהנים? תלוי אם הוא נגע בנעליים או לא. יש נעליים שצריכים אותם בלי נגוע בהם, אז אם הוא לא נגע בהם הוא לא צריך. נגע צריך. משפשף אותם את ידיו. בסדר. ונצל את ההזדמנות להגיד תודה לכל הכהנים שכל בוקר שליחים של הקדוש ברוך הוא לברך אותנו. שלום לכבוד הרב, הבנתי שלפי הרב התרת נדרים של ערב ראש השנה לא מועילה, למעשה טוב שעשיתי שלוש פעמים. אם נדמה לי שאמרתי שיהיה בלי נדר אבל לא בטוח, זה בסדר או עדיין צריך התרת נדרים? ואם זה מעשה שעשיתי לעת מצוא והפסקתי כל פעם, אבל היו תקופות שזה היה שלוש פעמים ברצף, עדיין צריך התרת נדרים? לדוגמה, אם היו שלוש ימים רצופים שאמרתי פרק שירה, או שלושה ימים רצופים שאמרתי תיקון הכללי, או את התפללתי נץ וכו'. כן. הבנתי את הרעיון. מה שאנחנו אומרים בדרך כלל, שאם אנחנו מתפללים שירה, התרת נדרים שעושים בערב כיפור או בערב השנה וכו', זה לא מועיל לדברים ספציפיים. זאת אומרת, אם אדם נודר נדר, לא לעשן, כן? כדי להתחזק ולהימנע מסיבות ברורות, אז התרת נדרים שעושים בערב השנה, ערב כיפור, לא מועיל. אבל אם אדם נהג מנהג מסוים שלוש פעמים, זה בלי כוונת נדר, אז התרת נדרים הזאת כן מועילה. הדברים זה מועיל לדברים שהם לא ממש נדר, או שאדם נדר ושכח, או נהג משהו וכו'. זה מועיל. זה נדר מפורש לא מועיל. בסדר גמור. זה ברגע שאתה יודע משהו ספציפי מסוים, אז תעשה עליו ספציפית התרת נדרים. כן, בדיוק. בסדר גמור, תודה רב. שאלה לכבוד הרב, מה הברכה של על עוגה משכבות של מצות שלמות או מצות מפוררות, אבל לא קמח מצה, לפי האשכנזים ולפי הספרדים? תודה רבה לכבוד הרב. יש שאלה, שאלה. אני מבין שהשאלה לגבי תקופה שאחרי פסח. כן. למצות של עכשיו. מסתובב. אני חושב שהוגה כזאת זה באמת שאלה. אני חושב שהייתי מברך עליהם מזונות מכיוון שזה מתוק וכו'. גם לאשכנזים רב? כן. אני אקמר שעל מסייה אנחנו מברכים המוציא. יש ספרדים שנוהגים מיד אחרי פסח לברך מזונות. אנחנו נוהגים עד פסח שני. פסח שני לברך המוציא. אבל זה על מציאה, לא על עוגה. ואדם שלוקח חלה והופך אותו מוסיף לו מים ואז עושה לו אותו מתוק והופך אותו, גם הרב יגיד לברך עליו מזונות? תלוי, זה מתחיל להיות מורכב, אם זה חתיכות של כזית או לא כזית. לקחתי חלה שלמה, שמתי אותה במים, הרבבתי בו שוקולד ודבש וסוכר, ואחרי זה שמתי אותו בתוך תבנית ואפיתי אותו כעוגה. זה השאלה בדיוק, בתיאור שתיארת יש מנעד גדול של אפשרויות. אם אתה מתגן פרוסת לחם, אז נשארת צורת הלחם, גם שתיגנת והוספת דברים, זה לחם, אתה מברך על זה המוציא. אבל אם זה דבר שכבר איבד את צורתו ואין צורת לחם, אז זה כבר מזונות. למרות שהוא היה חלה. למרות שהוא פעם היה חלה, כן. בסדר גמור, תודה רבה רב. שאלה הבאה, וואי, יש מלא שאלות. שלום כבוד הרב, מה הגדרים של נגיעה בין בני המשפחה? אב לבת, בין אחים ואחיות, גילי 20 למשל, דוד לאחיינית, בין אחיינים וכדומה, ומה הגילאים המותרים או אסורים? תודה לרב על כל הפעילות של הרב, מיוחד תפילות ההלל, פשוט דלק למשוך בין פסח לסוכות ושוב עד פסח וחוזר חלילה, ושבת שלום. יש הלכה ויש מנהגים לגבי נגיעה. זאת אומרת, כתוב
ברמב״ם מפורסם שאדם לא ינשק את קרובותיו, זה אסור, וזה גם מנהג שוטים. זאת אומרת, זה דבר לא בריא, לא בריא, לא טוב, טיפשות. למה לא כותב בהרבה מקומות ביטוי כל כך חריף? פה הוא כותב את זה כי אנחנו יודעים שמהדברים האלה מתפתחים דברים רעים ולא טובים. לא תמיד, אבל מספיק שבחלק מהמקרים מתפתחו מזה דברים שליליים, זה כבר לא שווה. לגבי בנות משפחה, זה תלוי. זאת אומרת, אב לביתו, אין בזה איסור נגיעה, אבל גם בזה צריך להיות חכם. זאת אומרת, להתחבק עם בת בוגרת זה לא חכם. אתה יכול לברך אותה בשבת, להניח יד על ראשה. זהו, לא יותר מזה. אבל לא... לא יותר מזה, וזה צריך זהירות וחוכמה, ודאי לא נכדה וכו'. יש כאלה שיותר מקילים בזה, יש כאלה שיותר מחמירים בזה, אבל זה לפי הרגישות של האדם. בסדר גמור, תודה רבה רב. אבל חוץ מאב וביתו, או סבא ונכדתו, שאר המקרים, או אח ואחותו, כל האחיינים, אחייניות, דודים, דודות. אסור, זה הרמב"ם אומר, אסור בטיפשות. אוקיי, ואח ואחות בוגרים? אז מקסימום לחיצת יד, לא יותר. בסדר גמור, תודה רב. שלום כבוד הרב המנחה, בסופרמרקט חדר המנוחה של העובדים הוא גם בית הכנסת, שלעיתים מתפקד כמעין שטיבלך, מניינים ברצף. התפללנו מנחה השבוע שם, והיה שם עובד דתי שנרדם במהלך מנוחתו. מנוחתו או מנחתו, לא יודע מה... גם וגם. האם היה עלינו להעיר אותו כשמגיעים לקדושה, ומה קורה כשיש מניינים ברצף וזה חדר מנוחתו? אם זה מנחתו, אם היה באמצע תפילה, באמצע תפילה, אז צריך להעיר אותו, ודאי. אם זה מנוחתו, אז לא צריך להעיר אותו. בסדר גמור. בקיצור, הכל תלוי בוו. כן. אוקיי. שלום רב, כמעט שבת שלום לרב שמואל שליטה. האם בתרופות חמץ יש חשש לחמץ שעבר עליו הפסח, כדוגמה אקמולי בטעמים? לא, אין חשש. תודה רב. שלום הרב לכל הצוות, האם מותר לנשים ונערות שהן דתיות לקבל שיעור ריקודים על ידי מורה גבר שאינו יהודי? שיעור ריקוד זה בעצם לא נראה מכובד, לא נראה מתאים. לא נראה נכון. אבל זה לא נראה נכון. השאלה מה לשיעור ריקוד, אם צריכות לרקוד לפניו, זה כבר... עבר את גבול הצניעות. אם זה רק תיאורטי, אפשר. אבל זה לא בדרך כלל שיעור ריקוד, זה לא דבר תיאורטי, זה דבר שיש לו הדגמות. לפעמים גם מגע, בקיצור לא לעניין. בסדר, תודה רבה הרב. שלום הרב, מה דעת הרב על לימוד תורה לנשים? אישה עם יראת שמיים שמשתדלת להקפיד על הלכה ורוצה ללמוד תורה, וגם לדעת וגם לגעת בין היתר בגמרא, ראשונים, אחרונים, כדי להבין השתלשלות ההלכה והיסודות שעליהם בנויה התורה. כתוב, יש, היו הרבה נשים בישראל שזכו ללמוד תורה, ואחר כך להעמיק בתורה. היום יש ספרים על נשים שזכו ללמוד תורה וללמד תורה. כמובן, ראש לכולם היא ברוריה, שהייתה מחדשת מאות פסקי הלכה ותורות וכו'. זה צריך תמיד לדעת. אני חושב שזה אחד הדברים הנפלאים של דורנו, שנשים משולות לומדות תורה בצורה רצינית. אני ממש רואה בזה קץ מגולה. רק צריך תמיד לשים לב. כמו שאצל גברים, גם אצל נשים, יש כאלה שלימוד התורה ובשבילים סתם חיים, יש כאלה שככל שלומדים יותר תורה, אז יותר מעררים על רבנים, ויותר מחפשים קולות, ויותר הופכים להיות, לא יודע איך לקרוא לזה, סופר ליברליים. לימוד תורה צריך להביא את האדם ליותר יראת שמיים, ולא לפחות. אז צריך ללמוד תורה, אני מאוד ממליץ ללמוד תורה, גם גברים, גם נשים. לימוד תורה שמביא אהבת השם, מביא אהבת ישראל, מביא הידור במצוות, ולא ההפך. אמן ואמן. אמן ואמן. שקיקה לקודש. שלום לרב ולמגיש, האם אומרים ברכת אילנות גם בחודש אייר? לא,
אנחנו לא אומרים, ויש כאלה שכן אומרים. יש כאלה שאומרים, זה נקרא ימי ניסן, זה סוג של חלק מתקופת ניסן. אנחנו נוהגים רק בחודש ניסן. בסדר גמור. תודה רבה רב. שלום הרב, האם אפשר לאכול ארטישוק ולוביה טריים, ואם כן, איך מנקים אותם מג'וקים? אפשר לאכול ארטישוק. פעם היו אוכלים אותם טריים, לא צמד צריך לבשל אותם. אני יודע שלא כולם רגילים, אבל אפשר. איך אוכלים אותם? פשוט מסתכלים, ארטישוק זה קל, זה לא אלים כמו פטרזיליה. וחלק. מקלפים, מפסיעים עלה, מסתכלים, נקי, אוכלים, לא נקי, נקים, שוטפים. קל לשטוף אותם וקל לנקות אותם, אבל צריך לשים לב, להסתכל. כל אחד, כל שאתה אוכל, אתה צריך להסתכל. אותו דבר לוביה. בסדר. לוביה היום ברובה היא נקייה, ברוך השם. אגב רבה, ושתדע לך שהיום אנחנו בדור, שזה גם כן, אתה חי בארץ ישראל, צריך להודות, אתה יודע, הקמח הוא נקי, האורז הוא נקי, לוביה נקייה, השלולית נקייה. היו ימים שרוב המוצרים האלה היו מתולעים, מלאים חרקים, מלאים... אנחנו זוכים לקבל אוכל באיכות כשרותית הרבה יותר טובה. בוודאי בג'וקים. כן. כן. יש דברים אחרים שצריך להתקדם בהם הרב. נכון. עזרת השם. ולבואי למי שאומר שהגענו למנוחה והנחלה, כי לא באתם עד עתה למנוחה והנחלה. אמן. שדורבים מה לעשות. שלום הרב, האם נכון לשים ליד המיטה של הילדים נטילת ידיים? אנו חוששים שם המים ישפחו, והאם הם יכולים לעשות נטילת ידיים בחדר האמבטיה, שיש שם קיור, זה סמוך לחדרים, ולסגור את הדלת של המקלחת, למרות שהדלתות, לא הדלת תקרה של החדר, בערך בגובה אדם ממוצע. אנחנו ככה נוהגים. אנחנו נוהגים, רגלנו את הילדים, ככה למדנו מהאבא, נטול ידיים בקיור. מסב, ולא ליד המיטה. למרות שעדיף ליד המיטה, אבל יש בעיה במתפך, זה נשפח. ילדים, זה גורם תקלות. הילד מתעורר כי השמיכה שלו נכנסה לתוך המים. כן. שלום הרב ולמנחה, תודה רבה לתוכנית. איך ניתן לשכנע את בעלי ללכת להתפלל במניין למעט תפילות, למעט תפילות עליו? שאלה גדולה. זה תלוי. לרוב זה לא בנתינת מוסר, אבל כל פעם שהוא הולך תפילה במניין, את תתבשי את בגדי המלכות שלך ותכיני קידוש, שהוא יראה שזה עושה לך כאילו קיבלת טבעת יהלום, מתנה. שהוא יראה אותך כל כך שמחה כל פעם שהוא לכם עניין, אז יורד אותו להבין את החשיבות ויורדד אותו. אפשר לפעמים, תלוי בזהירות מעודנת, גם להזכיר, אבל צריך את זה בחוכמה, לא באופן שזה יראה כמו עטפת מוסר, כי לפעמים זה יוצר ריאקציה. כן. ואז זוכרים לכיוון הכי השלילי. כן. שלום הרב, בקשר לשאלה לאכול בצל חי, אולי משום שרבי נחמן מברסלב זכרונו יגן עלינו אמן, אמר שיש בעיה לאכול ככה, לכן שאלו. שואל כוח הרב. אוקיי. זו שאלה משנה שעברה משבוע שעברה לדעתי. כן. כן, טוב. שלום לרב למגיש, רציתי לשאול לגבי נסיעה לים או רחיצה בבריכה בימי ספירת העומר, האם מותר? מותר. בסדר, תודה רב. שלום לרב שמואל הגדול. טוב, יש פה שאלות שאני לא חושב שהן נכונות לשידור, אז אני מצטער אבל לא שואל אותן. אבל קיבלתי על עצמי לצום כל יום חמישי ושני עד שיחזרו החטופים. הייתה לי הפסקה בחודש ניסן. האם מותר להמשיך באייר למרות העומר? כן. אשריך שאתה ככה נושא בעול עם הציבור. תבורך. אמן ואמן.
אמן ואמן, את השאלה הזאת כבר שאלנו. שלום הרב, אני ואשתי מרוויחים לדוגמה 10,000 שקל, ואחרי כל ההוצאות נשאר לנו רק 1,000 שקל. צריך לתת מעשרות מההכנסה הראשונה או מהסכום שנשאר. מועדים לשמחה לרב היקר ולמנחה הנעים. זו שאלה שנשארה משבוע שעבר. מכל הסכום שאתם מרוויחים, נטו, לא ברוטו. זאת אומרת, אם אתם מרוויחים נטו 10,000 שקל, נו 1,000 שקל צדקה. יש הרבה דרכים. אם אין לכם מספיק, אתם יכולים לתת את ה-1,000 שקל בצורה של עזרה. דהיינו, לעזור לאנשים מספר שעות שהן שוות 1,000 שקל. כן? כן. אבל חייב אדם להיות לא רק עם עיניים פנים, אלא גם עם עיניים החוצה, להשפיע את השיעור, שיעור בית כנסת, הלכה יומית, לא יודע, כל דבר, כל אחד לפי מה שהוא מסוגל לעשות. לסייר השכנים, מעשר, מעשר בצורת זמן. אמן. בסדר, תודה רבה רב. שלום המנחה, האם תוכל להגיד שוב מתי תפילה עם הרב ביום העצמאות? שנייה, כן. כן, האמת יש לי פה את כל העירון של חודש אייר, אולי נגיד אותם. בגלל המצב גם צריך להירשם מראש, אז כנסו ל-hse.org.il, אבל יום שני יש תפילת ערבית חגיגית, ולאחרי השיעור של הרב בבית כנסת של היכל יעקב, בית כנסת של הרב מרדכי אליהו ברחוב ריינס בירושלים. ביום שלישי בבוקר בשעה 8 יש תפילה מיוחדת בהנגר בתל אביב, הנגר 11, תחילת תפילה בשמונה ורבע, אחרי זה הלל, אחרי זה ברכת כהנים. אחרי זה, לא לשכוח, יום שלישי י"ג אייר, יש את ההילולה של תנא רבי יהודה בר אילאי, בציונו בעין זיתים הסמוך לצפת, בעזרת השם יאשרו את זה. 7:30 תפילת מנחה, בשמונה הקפות, ריקודים והתוועדות מסביב לציון. ולג בעומר בעזרת השם אצל רשפי, אבל טוב, עזרת השם. עדיין אין אישור לאירועים ברב שמעון בל"ג בעומר. אני מתלבט רבי אבי, אולי נעשה את זה בקיבוץ רעים. וואה. עם החיילים. וואה. נבדוק אפשרויות, טוב, עוד לא החלטנו. כן. כן. התבשרנו היום שהרב מביאלן נפטר רב. כן. כן. ברוך לה האמת. אמן ואמן, יהודי מיוחד מאוד. פרק מתוך הספר החדש של הרב על מעלת הלוחמים, אנשים מוזמנים לקחת ולהפיץ בבסיס ובישיבה, ניתן לאסוף את החוברת מצפת או מירושלים. מי שרוצה לקבל חוברות של הרב, תרשמו מספר 058-452-5200, אני חוזר מספר הטלפון, 058-452-5200. שלום הרב, רוצה לדעת על ההשקפה וההלכה הנכונה בנושא הגיוס. אנחנו שומעים את הרב הרבה והנושא הזה אינו מספיק ברור לי. האם בחור ישיבה צריך להתגייס או להמשיך ללמוד, או שזה אמור להיות עניין של מכסה מסוימת? ומה לגבי הטענה שתורה מגינה על עם ישראל, ולגבי הבעיה של צניות שיש בצבא? תודה רבה ושבת שלום. אשריכם שאתם שואלים את השאלה. התשובה היא כתובה בהלכה, ברמב״ם, שיש מלחמת מצווה וכולם צריכים במלחמת מצווה להילחם. זו התשובה הכללית. לכן גם כן אנחנו רואים שמשה רבנו נלחם, ודוד המלך נלחם, וישוע בן נון, ורבי עקיבא, ואברהם אבינו נלחמו. יש, זה הכללי. באופן פרטי, כל אחד צריך לשאול את הרב שלו בישיבה, אם זה הזמן שהוא יצא עכשיו, הוא לא יצא עכשיו, כיוון שאנחנו יודעים שתורה מגינה ומצילה. מה פירוש מגינה ומצילה? זה לא שאדם אומר, תורה מגינה ומצילה, ואז אני לא הולך לרופא, או אני לא הולך לעבוד, או אני לא הולך להילחם. כמו יעקב אבינו, שהכין את עצמו לדורון, לתפילה, וגם למלחמה. זאת אומרת, גם תפילה וגם מלחמה. ללכת להילחם בלי לזכור שהשם הולך עמך, והוא, השם הולכם, הוא הנלחם לכם, זה מסוכן, כי אדם אומר כוחי ועוצם ידי. צריך גם את זה וגם את זה. כמו יעקב אבינו, דורון, תפילה ומלחמה. אמן. תודה רבה על ההעברה החשובה הזאת. אנחנו נגיד שלום לאורטל. שלום אורטל. אורטל? שלום.
כן, שלום. כן, הרב שומע. עשינו חלות מיד בצד הפסח מקמח שלא מכרנו אותו. לא עשינו מכירת חמץ, ויש לו חשש, יש לו חשש חמץ. כן. אם החלות האלה אפשר לאכול אותם או לא. שמרנו אותם במקפיא, אמרנו, אוקיי, אנחנו לא יודעים אם יש חשש חמץ בהם או לא. טוב, אני חושב שאפשר לאכול אותם, אני אסביר גם למה. כי קמח זה ספק חמץ, ספק קרוב למדי שזה לא חמץ, כי תלוי אם הרטיבו וכמה הרטיבו, ודיברנו על זה בסלח הרב בשבועות שעברו. מכיוון שזה ספק עד הרבנן, כלל הוא ספק עד הרבנן לכולה, ומותר לאכול את החלות האלה. אוקיי, מעולה, תודה רבה, שיהיה שבת שלום, בשורות טובות. שבת שלום, הצלחה. אמן, תודה רבה לאותל. שלום הרב, יש לנו ביישוב פיצריה שהבעלים אינם שומרי שבת, אבל עם כשרות מהודרת. יש פיצריה נוספת של יהודי שומר שבת, שמתפלל שלוש תפילות בעיר במניין, אבל עלות הפיצה שלו כמעט כפולה מהראשון. מוסדות שונים מעדיפים לקנות את הזול. האם נכון לשכנע לקנות דווקא מהשני, כשהמשמעות היא ספק לשון הרע? מי שיכול, שיעדר לקנות מהשני, אבל אם שומר תורה ומצוות, אבל צריך לומר לו, חביבי, תוריד את המחיר כדי שתתחרה איתו. בוא נאמר, הלכתית לא חייבים לקנות דווקא אצל זה ששומר תורה ומצוות. יש כמובן עניין לעודד אותו יותר, אבל מי שיכול, מי שיש לו את האפשרות, מי שמצבו הכלכלי מאפשר לו. צריך גם, זה שניים, וגם צריך לעודד אותו שיתחרה במחיר. אמן, בסדר גמור, תודה רב. שלום הרב, אני אברך כבר כמה שנים ואשתי חוזרת בתשובה כבר כמה שנים, אך היא עדיין לא הולכת, אך היא עדיין הולכת לבריכות מעורבות, וזה ממש מפריע לי, מכיוון שהיא נמצאת במקום ממש לא צנוע עם גברים חשופים, וגם היא עם כיסוי ראש, וזה חילול השם, מה לעשות? אני מניח שישתך יודעת שהדבר הזה אסור. כנראה שהיא לא מצליחה להתגבר על זה, לא מציע לעשות סכסוך בבית של דבר כזה, זה לא נכון, אבל צריך בהחלט לעודד אותה לעלות גם את המדרגה הזאת. אני מבין שאתם בעלי תשובה או היא בעלי תשובה. זה קורה לפעמים שאדם עושה תשובה והוא ירא שמיים וצדיק, אבל יש דברים שהוא לא הספיק עדיין. צריך לעודד אותה לעשות גם את זה, אבל לא בריב ולא במחלוקת, ובוודאי לא בהסרת שלום הבית. בסדר גמור, תודה רב. שלום כבוד הרב המגיש, רציתי להודות לרב שמואל אליהו על זה שהוא מפרסם מדי שבוע לקט מאביהם של ישראל, פרשות מאוד מחזק, תבורך מפי עליון. שלום לכבוד הרב ולכבוד המנחה, קראתי בחפץ חיים שמי שאומר לשון הרע על מישהו, אז הוא הורג גם את הנפש של עצמו, וגם את מי שמישהו אמר עליו, ומצד שני כותב שהוא מעביר למי שהוא אמר עליו את כל הזכויות שלו. איך זה מסתדר? מה שכתוב בחפץ חיים זה או-או. זאת אומרת, יכול להיות מצב שמדברים על מי שלא שם הרע, אז פוגעים בו פיזית. זאת אומרת, הבן אדם היה עובד, קיבל משכורת, עבודה, דיברו עליו שם הרע, פיתרו אותו, אז פגעת בו פיזית. בצד אחד. צד שני, מעלות שהאדם זכה עוברות לאדם ההוא, זאת אומרת מעלות רוחניות, לא מעלות פיזיות. אז בפיזי הוא נפגע, אבל ברוחני יכול להיות שהוא הרוויח. בסדר, תודה רב. מה, מסמנים פה שנגמר הזמן הרב? טוב, לא יכול להיות, מה זה הדבר הזה? אמרנו דווקא שמיכאל אנקרמן פה, יש לנו פחות זמן הרב. אנחנו נדבר מיכאל הצדיק הזה. שכוח גדול מיכאל אנקרמן ותומר רחובי ולאיתן רחובי שהיה איתנו היום. אנחנו נגיד תודה ענקית לנהורה בן אור, טל ויזל, אחי המידד, נאי הקציר וטוביה המתוק. יש עוד הרבה שאלות שלא הספקתי להגיע אליהם, סליחה. לכם מי שלא קיבל מענה מומלץ לפנות לבית ההוראה של הרב במספר 073-375-0000, וכמו שאמרנו, כל העירום בחודש אייר להירשם ב-hse.org.il.
אנחנו נסיים אתכם את התוכנית חיים כהלכה לערב פרשת, שבת פרשת קדושים תשפ"ד. אני כאן אבי ברמן מסיים אתכם את השידור, אבל לא לפני שנגיד תודה ענקית למורנו ורבנו רב שמואל אליהו ברש לעיר צפת. שבת שלום, בשורות טובות, חודש טוב וגאולה שלמה לעם ישראל, שיום הזיכרון משמעותי ויום העצמאות שמח.